עוד אותו סופרמן? מי סופרמן? אני? עוד אתה גדול? בן כמה אתה? מדינה שעברה, המורה הביא, אודוס, תגיד שלום. אתה חולה לשמה, אתה חולה. נשמה שלי. אני אוהבת אותך. אני לא יודעת כלום. עוד אתה אוהב קורנפלקס? אתה רוצה מעיל? כן, קריו. לא? אתה אוהב? מעיל? לא. עוד. אתה לא עונה לי, אתה אוהב? כן. גם אני אוהבת אותך יותר. עוד מעט אתה הולך לגן. שב ללמוד למולדת, עכשיו יהיה לך חם. שב. האוכל שלך בתוך התיק? למי לא לגלה? תסתכל עליי. דיין. תסתכל עליי. אורין דיין. אורין דיין לא לגלה? לא. למה? כך. אורין דיין. ופוגעים, כן. למי הוא הביא פוגעים? חברים שלו. כן. חברים שלו. גם דניאל. 3. דניאל ואורין דיין. גם אני. כן. נו. תסתכל עליי. מה אתה עושה? תסתכל עליי. ילד, איך קוראים לך? מה אני עושה? נו? ילד קוראים לך? ומה המשפחה שלך? ואיך קוראים לך? או דבי? ובן כמה אתה? 3? ומי הגננות שלך? והן חמודות? אתה אוהב אותם? כמה? הרבה? כמו הים הענק? וואי, ואיך קוראים לאמא שלך? דינה? ואיך קוראים לאבא שלך? ואיך קוראים לאחיות שלך? וואי, ואתה רוצה עוד תינוק? כן? ואתה אוהב לשחק? טוב. טוב, אז זהו, אז אני סוגרת את המצלמה, טוב? ביי. בוקר טוב.
מה, והוא לא הצליח להוריד, אז היא מתעסקת עם הטלפון. עדן, מה? את לא בקו שלו. הנה, עכשיו נשאר לך שאלה. תסתכל. בוא. יוסף. יאללה. הנה. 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 רגע. נוסעים כבר, לא? נוסעים לגן, לא? מכיר? לא, אבל... למה? לא. מה מגעיל? מה זה? זה משהו. מה אתה מצייר? כלום. מה זה כלום? אולי עוד, אולי זה ענן. לא. אז מה זה? לא יודע. חלמת את זה בגן? אז מה אתה מצייר? אני מציין משהו. משהו? משהו יפה?
או תכתוב עדן. אני לא יודע. אז תכתוב עוד. תנסה. נעשה א', א', עושים א', עין, עין, לא א'. עין, עושים עין. עין, ככה. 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 ככה עין, תעשה. תעשה עדן. כן, כן, הסיך שלי, כן. עכשיו תעשה ד'. ככה. עושים ד'. ככה תעשה. יופי, נסיך שלי. ונון, ככה. תעשה. עכשיו אתה בגן דרום חובה. עוד מעט אתה בגן חובה אצלנו בבית ספר, נכון? ותיסע איתנו. נכון, נסיך? יאללה, אני אהיה גדול. אתה שמח? כן? כן? כן. יופי. עכשיו אני אצייר את זה. מה תצייר? זה. טוב, תנסה. אני מצייר משהו. אבל בלי לצאת מהקווים. מה זה? מה זה עדן? לא יודעת. רש. לא. אני לא יודעת מה זה. הנה גיא אומר אונאי, יש לו צוות לה. הנה גיא אומר אונאי, יש לו צוות לה. הנה גיא אומר. זה בכלל לא צילם, אני סתם הלכתי. זה פרצוף. לא רואים אותך כשש מסתירה שמה. זה מטריה ענקית. איזה חמוד. נו, מספיק אורן. לא רוצה שתצלמי את אורן. בסדר. אורן! אז תראה לי את היד וזה. זה מה שלך. תשאלי אותה מה צריכה לצלם. נו, תשאלי. הנה, זה מצלם, זה מצלם. תראה לי את היד. תחייך. די כבר! לא! 0, 5, 0, 5, 2, 5, 4, 5, 8, 9, 9, 2. די. מה אמרה לך, אורן? מה? מה היא אמרה לך? היא אמרה
אבא שלה רוצה לדבר איתך. מה זה לדבר איתך? לבוא, נו. מה מתלהג? אמא, תגידי לי מתי את הולכת לשרה לביצה, אני אבוא איתך. אני רק רוצה לסיים את זה, אני מוחק את זה, אני לא משאיר את זה. אני רק רוצה ניסיון, זה הכל לומדים. אפשר להגיד. למה לתת על עגל? שומעים אותך. בסדר, זה לא אופר. זה מצוין. כף תביא. כף אני. נו, אני. מעניין אותי דבר אחד. נצלם אותך לומר, אני אגיד את זה עכשיו. שומעים אותי עכשיו. נכון, כשאת כועסים עלייך, את אומרת, נצלם אותך ככה, נראה לילדים שלך בגיל 30. שנייה, אני רוצה 4 דקות, רגע. אז תלמי עוד 40 שניות, נו, עד שזה ייפסק. שנייה, 40 שניות. הוא אמר 4 דקות, נו, אני רוצה לבדוק באמת שגם. מה, 4 דקות רק יש מצלמה? עכשיו כשאני מדבר את הצועקת כבר, טוב. איך מקטינים? לא נוחת. לא נוגעת. רואים איזה שחור אבל. לא קורה כלום. מה? אני רק מצלמת. אז כמה נשאר? 4:40. זה לא טוב. מה? נו, מה אני הסברתי לך? מה? הוא אמר לי 4 דקות בכל פעם. יעבל, מה קורה? איך היצר המורי? בסדר. הגעתי לפחדה. אני יודע. הוא לא יודע רק שאנחנו הולכים לתלמים אותו. תראה, אנחנו שמים אותך, יספסו. הנה, לא תראה. הנה, עכשיו תראה אותי. לך תראה אותי. אל תיגע שהוא לא ייפול לנו, זה כמו מצלמה. נו, אבל תראה אותי. אבל אני רוצה לצלם את עוד שהוא ישן, איך הם הגדולים? לא, אני אעשה רגע הפסקה, כי אני... כן.